עושה חומוס. אל תרגיש לחץ, גם אני בגיל אחר השתגעת. טוב, בגיל אחר אני לא יודעת. אבל בגיל גדול יותר, לא כל כך השתגעתי על חומוס. עכשיו אני אוהבת חומוס. בום. בום. מה? ראיתי לאיפה זה הלך. יש לך שניים בפה, תגידי לי? שמי את הראשון קודם. מה, צמא אחד אחר. חכמולוגית. יופי. תאכלי קודם, בבקשה. מה היה? זה לא חוכמה לבחון אותי. יאללה, בואי נשים שם את הביצה. אל תהיה, אבא, איך אימא דחפה את זה שמה? תחמנית האימא הזאת, את רוצה חומוס? תתחיל מה את אוהבת אבל. חומוס כבד לך מדי. תחי כפית. גם אורז, מירקות, גם ביצה עם עגבנייה שלא ממש סיימנו בצהריים. יופי. גם כפית. אמא, זאת תחמנית פשוט. רוצה? לא, ממש לא צריך. תעשי מה שאת רוצה. יופי. נכון, זה נפל. אני קצת טוב, אני אתן לך הזדמנות לקחת קצת משלך. פוץ! תפסיקי כבר! תפסיקי כבר! די כבר עם ההפנינג! זה לא קונצרט רק פה! זה ארוחת ערב מכובדת! ראש. בום! ראש ראש. בום! ראש ראש. ראש ראש. בום! ראש ראש. בום!
כל הזמן מנשקת אותי, מה היא רוצה ממני? בום. בום. נשיקה. שמחה שאת דוחפת את ה... תאכלי... תפסיקי לעשות את זה בזמן שאת אוכלת. אל תראי לי שאת חזקה יותר, אני חזקה יותר. אני יותר גדולה. נה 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 נה. מה היה? מה יש לך שם עוד ביצה? די, תפסיקי כבר. רגע, קודם ניתן לך כזה. אתה בסופיינו. נזק ג'וניור. אני לא צריכה כל כך הרבה, יש מנות מדי. אתה כבר מבוגרת, היא כבר כל הזמן אוכלת גם ככה. גרי! גרי! שמיים? שמי מהפה קודם. חימן. עם היד. תחזק עם היד. פרינצסה, עם היד. אכלת יפה. יש לי פה דביס אחד. ביס אחרון, אחרון חביב. טאו, פליז דונט. לא. טאוי, טאו, עושה שוב קקי. תגידי, כמה קקי את עושה ביום? כמה קקים אני החלפתי לך היום? את ארוחות ארוחות. את גדלה? את בחורה גדלה? תתאמצי, תתאמצי מה. קחי ביס אחרון. בבא. אף עכשיו הוא יותר קטן. ביי מאיה. ביי. אוקיי, בואי נעשה את זה במקום. מאיה, תני כיף. תני כיף. אופה, עוד פעם. תני כיף. תני כיף. אופה. היי פייף. מאיה, היי פייף. אוכל. אוכל. היי פייף. היי פייף. כיף.
הופה.